בשנים האחרונות יש תחושה באוויר, שמשהו מתחיל לזוז, להשתחרר. נדמה שאנשים מבינים טוב יותר את חוקי המשחק שכולנו שותפים לו, או לפעמים תקועים בו. אנחנו מתחילים לזהות מי השחקנים הבולטים, כמה הם משפיעים עלינו ואיך. חלקנו בוחרים להתנתק לגמרי, חלקנו צוללים פנימה, ויש שבוחרים לכתוב סיפור חדש. תמיד הייתה ותמיד תהיה פה מלחמה על החופש, על איך נכון וצריך לחיות. תמיד יגיע הרגע בו צריך לצאת ולהגן על החופש שלנו. הרגע הזה כבר כאן, תכירו את ונקו. ונקו היא חברה כלכלית המוכרת מוצרי עישון שכולנו צורכים באופן קבוע, ניירות גלגול לדוגמה. את הרווחים של החברה מתועדים בגלוי ונגישים לכולם באינטרנט, ונקו מעבירה לקידום לגליזציה, וכך משפרת את העמדות של תומכי הלגליזציה במגרש הפוליטי, ושמה אותנו על המפה. אם זה יצירת לובינג בכנסת, קמפיינים ציבוריים, מחקרים עצמאיים ומימון פעילות לגליזציה. זה ונקו. חשבו על זה ככה, ונקו עובדת בדיוק כמו כל חברה אחרת, רק שהרווחים הולכים במקום לכיס של מישהו, לחופש של כולנו. זו הדרך ללגליזציה. ונקו, משנים את כללי המשחק. ונקו, משנים את כללי המשחק.